להסתכל מהזווית הזאת. מזכירה לנו אקספנק. אם מישהו שם לב לזה. זה הרכב, נעשה סיבוב חיצוני. נראה את הרכב. ונעבור אחרי זה למרחב הפנימי. זה השק הטעינה, צמיגים, איך הם נראים. נראים אגרסיביים, אבל אומנם קטנים. לרכב כזה הייתי נותן איזה צמיגים טיפה יותר גדולים ומגושמים. זה האוטו. בואו נעבור למרחב הפנימי ולעבור על הפיצ'רים. הרכב עם הסוללה עכשיו אמור לעשות 443 קילומטר, זה על מלא. כעקרונית הוצאתי אותו מהסוללה, הוא היה על 445, אז זה הקילומטר. לא יודע עד כמה קילומטר של הרכב הזה באמת מספיק לגודלו וכל הכובד שלו, אבל כעיקרון עם הסוללה הזאת הוא מאיץ יפה, תלוי על איזה מצבים שמים אותו. עדיין אין בממשק עברית, זה מבאס, כי ציפיתי שיהיה, אבל בסדר, זה גם בסדר. כמו שרואים, אין עברית, יש רוסית, יש סינית, יש הכל, אוטו סיני. זה האוטו, אין טענת יד, יש רק תפיסת חולצות או זקיות או whatever אחר. מזגן, עובד כמו בטסלה, גם הוואקום בחלון, אם תסתכלו, יש וואקום. זה כמו טסלה. זה פלסטיק דמוי עץ, יפה עשו את זה. גם האור בדלתות, הדמוי אור, זה מרגיש כמו איכות גרמנית כזאת. לא יודעת כמה שנים הרכבים האלה יחזיקו, אבל יחסית לרכב זה מאוד יפה. גם מקום לא חסר, פיצ'רים. אני לא ב100% על הפיצ'רים, אבל יש הרבה פיצ'רים ברמה שכאילו אפשר להגיד לפגז' עד איזה גובה להיפתח ולהיסגר. יש פה מלא פונקציות, זה לא נגמר. אז זה הרכב, שמחתי להראות לכם אותו, וזה הגג. כמו בכל רכב, זה מה שאהבתי, כי ברכבים הסיניים היום הכל זכוכית פתוחה, אין את הכיסוי הזה שמגן נגד השמש. תמיד אתה חייב ללכת עם השמש, וזה משהו שטוב בזה, אבל כעקרונית זה הרכב. אז עכשיו תרשו לי רק לשים על מצב ספורט. אמנם הוא לא מראה איזה משהו שהוא משנה במחוגים, אבל הכוח שלו הוא נהיה יותר חזק. ופה אני אגיד לכם שלום.